היי היי, ערב טוב, ערב מבורך, בנות אלופות, מה עניינים? איזה התרגשות להיות כאן איתכן, בלייב, שידור חי, מסכם. בואו נרים לחיים, על כוס מים. הנה מצטרפות אלינו בנות, איזה כיף. שלום למאיה. אני אראה לכם את התפאורה שלי, מה קורה פה. יש פה כל מיני דברים שקשורים לקורס בוחרת לאכול נכון. היי למי שמצטרפת, והנה רעות איתנו, ויש פה את המים שלי ואת המתכונים, ועוד מעט נראה עוד דברים. היי היי, איזה כיף. כן, אנחנו באמת נחכה איזה דקונת כדי שבנות יצטרפו, כי חשוב לי מאוד לתת את ה-2-3 דקות הראשונות לבנות שייכנסו. ממש הרגע עליתי. ערב טוב לאתי, ערב טוב למירי. אני רוצה ככה לבינתיים, עד שיצטרפו אלינו עוד בנות, זה שתכתבו ממש כאן מתחת ללייב, קודם כל איך הולך לכן עד כה בניקוי, איך הולך. תספרו לי גם מה העניין אצלכם מבחינת איזשהו אתגר אולי, ירידה במשקל, בריאות, נפיחות בבטן, חשקים למתוקים, אז ככה תספרו לי. ונכון, והי בנים גם. יש לנו פה את אופיר המקסים שהצטרף אלינו גם לקורס בוחרת לאכול נכון, איזה כיף שאתה איתנו. נכון, אבל הרוב פה נשים, אז על פי ה... יש איזה חוק כזה, נכון, של עברית, שאם הרוב זה נשים צריך לדבר בשפה של אישה, אז אתה תסלח לי. הנה חגית ושרה וגלית בן אהרון ומשה חמודה ואופרה וכו וכו. טוב, יש. טוב, אנחנו לבינתיים סבבה, והנה גילה איתנו. טוב, בנות, אז אני מבקשת מכן ממש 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 ללכת, מי שלא עשתה את זה עדיין, להביא דף ועט. מאוד חשוב לי שתכתבו. כתיבה עוזרת להטמיע את הדברים בצורה יותר טובה. כתיבה עוזרת לנו להפנים את הדברים, ויהיה לכם בסוף לעשות משהו, להתחיל. אוקיי, בוא נראה מה מירי כותבת. מרגישה קלה מאוד, ירדתי 2 קילו, הקינוע והאורז טעים מאוד. איזה מצוין, מירי, איזה שיתוף מעולה. יופי, יופי, תמשיכו לשתף, זה שיתופים חשובים וטובים. אז אני יודעת, אנחנו ביום השלישי של הניקוי, ויש פה בנות שבאמת מרגישות אנרגטיות והולך להם טוב, ויש פה בנות שקצת פחות, כאבי ראש. אז מי שראית את הלייב שלי של אתמול על משבר מחלה ומשבר ריפוי, אז אני הסברתי שזה הגיוני, שהגוף מתחזק, וחלק מההתחזקות של הגוף זה על ידי תופעות כמו כאבי ראש ועייפות. זה פשוט סימן שהגוף צריך מנוחה, ושגם הוא היה זקוק לניקוי הזה. כמובן שניקוי רעלים זה משהו שאנחנו לא עושים כל יום, אנחנו בטח לא חיים על ניקוי רעלים, אבל זה ספתח מעולה לכל אישה שנמצאת כאן בקבוצה, ולכל גבר שנמצא כאן שרוצה לעשות שינוי, שינוי אמיתי, לא עוד דיאטה, לא עוד זבנג וגמרנו, אלא שינוי לטווח הרחוק. כשאני מדברת על שינוי לטווח הרחוק, אני מדברת על שינוי חיים, ועל זה אנחנו נדבר. כי מה עושים הלאה? זה לא מה עושים הלאה מחר, מחרותיים ובשבת. זה מה עושים הלאה בחיים. כמה פעמים בחיים אנחנו יכולות רגע לעצור ולשאול את עצמנו מה אני רוצה, מה בא לי, איך אני רוצה שהחיים שלי ייראו, איך אני רוצה להרגיש, איך אני רוצה להיראות. והנה, עשיתם ניקוי רעלים, וזה בדיוק הזמן לעצור ולשאול את עצמכם את השאלות האלה. ואפילו אחרי הלייב תכתבו לכם תשובות, תדברו עם עצמכם, תעשו את הדיאלוג, כי קשה לנו לעצור במרוץ החיים. ואם הגעתם לכאן, כנראה שעצרתם ובחרתם להשקיע בעצמכם ולהיות בקבוצה הזו ולעשות את הניקוי רעלים, וזה לא משנה אם הצלחתם לעשות אותו ב-100% או ב-80% או אפילו ב-50% או אפילו נרשמתם וצפיתם מהצד. כל עוד הראיתם נכונות, סימן שזה משהו שהוא חשוב לכם בחיים. אז אני ממש מזמינה אתכם לנצל את העצירה הזו ולעשות מהעצירה הזו פתיחה מטורפת לעבר חיים של בריאות, אנרגיה ושמחה. כי מבחינתי להיות בריאה זה להיות שמחה, כי אם אני לא בריאה אני לא שמחה. ממש ממש ככה, ברמה הכי פשוטה שיש. טוב, אז מה הולך להיות לנו היום? היום אני בעצם הולכת לספר לכם את הסיפור האישי שלי די בקצרה, ובעצם מה אני למדתי
תוך כדי הסיפור האישי שלי, ואני אדבר על השיטה שפיתחתי, שיטת הירידה במשקל והמעבר לאורח חיים בריא. אני אסביר איך זה עובד. זו שיטה שהיא מאוד מדויקת, מאוד פשוטה להבנה, וזה האמת. חשוב לי להדגיש, זה האמת. אני לא מביאה לכם כאן בולשיט של דיאטות, של תפריטים, של ספירת קלוריות, של... יכול להיות שהדברים האלה עובדים לאנשים ספציפיים. רוב המחקרים והסקרים שעושים מראים שרוב האנשים שעושים דיאטות מעלים הכל חזרה, ואנחנו כאן כדי באמת לעשות שינוי מהשורש. וכשעושים שינוי מהשורש צריך לראות לכיוון הנכון, ואני אדבר על העניין הזה של לראות לכיוון הנכון, כי זו הייתה הטעות שלי. אני לא יריתי לכיוון הנכון, וברגע שהתחלתי לראות לכיוון הנכון, השינוי שלי פשוט רץ, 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 כמו קסם. משהו מטורף קרה לי, ולא סתם אני עומדת כאן היום, ואני מדברת על הדברים האלה, מאיפה יש לי זכות לדבר על הדברים האלה, עכשיו אתם תבינה. תהיו איתי עד סוף השידור, זה חשוב, בנות. השידור פה בנוי על צעד אחר צעד, שלב אחר שלב. תקשיבו להכל, אל תדלגו, אל תקפצו, תהיו איתי. תהיו איתי, אני יודעת שאנחנו חיים בתרבות של אינסטנט, אנחנו רוצים כאן, עכשיו מיד, יאללה, נו, תגיעי לעיקר, תגיעי לטיפים. אבל רגע, תנו לעצמכם ללמוד, להבין איך הגעתי לזה. אני תמיד אומרת, זה לא מספיק לדעת מה לעשות, צריך להבין מה עומד מאחורי זה, מה הפילוסופיה. כי כשאתה מבין את העומק, אתה יוצר משמעות, יותר קל לך לבצע, אתה מבין מה עומד מאחורי זה, ואם אתה רוצה איזושהי הקלה, אז אתה עושה זה בצורה נכונה, שלא תפגע בך. אז תהיו סבלניות, אתם תדעו את הכל בסוף השידור הזה. השידור הזה הוא לא ארוך, הוא יהיה לנו בערך שידור של שעה, אבל כן חשוב לי, האהובות שלי, שתיתנו לעצמכם את ההזדמנות ליהנות מהשידור הזה, ולצרוך אותו בדיוק לפי הסדר שאני מעבירה אותו, בלי לדלג ולקפוץ, ואני בעיקר אומרת את זה למי שתצפה בהקלטה אחר כך. אוקיי, אז כמה משפטים עליי, אז אני, מי שלא יודעת, אני מזל כהן, אני עוד מעט בת 27, נשואה, גרה בפתח תקווה, עוד אין ילדים, מוזמנות להתפלל, מזל בצילביה, מיכאל בן רחל. והסיפור שלי, הסיפור האמיתי שלי התחיל לפני 5 שנים, עברתי איזשהו משבר נפשי, עליתי במשקל 20 קילו בעקבות מחלה שהתפרצה לי מלחץ, מחלת כבד. אני במשך תקופה של חצי שנה הייתי חוטפת פתאום, הייתי בלימודים, הייתי סטודנטית למדעי המחשב, עבדתי גם במשרד הביטחון, פתאום באיזה משמרת לילה הייתי חוטפת סיבובים וסחרחורות, הייתי מקיאה מים שחורים, והמצב הבריאותי שלי היה גרוע. עשיתי את כל הבדיקות האפשריות עד שגילו לי שיש לי מחלת כבד, בעיה בכבד, הכבד שלי לא תפקד טוב, לא שחלף רעלים. התחלתי לקחת כדורים לתפקודי כבד, הרופאים אמרו שאין מה לעשות, ש-it's the life, רקמת כבד לא מתחדשת, וכל החיים שלך תקחי כדורים. ואני, מה שהטריד אותי זה לא זה שלקחתי כדורים, זה פחות הטריד אותי. נו, אז מה? לוקחים כדור כל יום, מה קרה? כל כך הרבה אנשים לוקחים כדורים. מה שהטריד אותי זה שהסתכלתי במראה וגיליתי שהמחלה הזו גורמת לי לעלות במשקל. בתוך 3 חודשים עליתי 20 קילו. ה-20 קילו האלה מבחינתי גמרו לי את החיים, ממש ממש ככה. הם הורידו לי את כל הביטחון העצמי שלי, הרגשתי שאני לא שווה, שאני חסרת עמוד שדרה. ניסיתי מלא דיאטות, אתם בטח מכירות את זה. אגב, מי שמזדהה יכולה לכתוב שהיא מזדהה ושהיא מוצאת את עצמה בסיפור שלי, כי כשאנחנו מוצאים את עצמנו בסיפורים אנחנו מבינים שאנחנו לא לבד, ואם אני הצלחתי אז גם אתן יכולות. ובאמת כל מה שעניין אותי, בנות, זה איך אני יורד במשקל. באותה תקופה, כחלק מהשלמת הכנסה, הייתי מאמנת כושר, למדתי בווינגייט, ואמרתי, אני לא יכולה גם לאמן ככה, זה לא נראה טוב. כלומר, זה גם הייתה הפרנסה שלי באיזשהו מקום, כל כך הרבה דברים שפשוט שיבשו לי את כל הרוח הטובה שהייתה לי, והאמונה בעצמי וביטחון העצמי. וכשהתחלתי את הלופ הזה של הדיאטות, עכשיו בחיים שלי בתור ילדה, אף פעם לא הייתי ילדה רזה, מקל, מאלה שאוכלות הכל ולא קורה להם כלום, אבל גם לא הייתי ילדה שמנה. כלומר, אוכל זה לא דבר שהעסיק אותי ברמה של להתחיל לקזז או לבדוק מה אני אוכלת. אכלתי מה שבא לי, כמה שאני רוצה. ופתאום אתה צריך להיכנס ללופ של, רגע, מה אני אוכל? וניסיתי את הדיאטה של התרסיס, מי שמכירה, עשיתי את זה פעמיים. פשוט שולחים לכם חוברת הביתה, אומרים לכם, אסור שמן, אסור, לדעתי גם פחמימות היה אסור, דיאטה שמבוססת חלבונים, מרססים בבוקר, בערב, בולשיט, לא עבד לי, לא החזיק לי לאורך זמן, ירדתי, עליתי, התנפחתי, עשיתי את 17 יום, כולם מכירות. כל מיני ניקויים עזועים, כמו לאכול רק מלפפונים במשך כמה ימים, מי יכול לעמוד בדבר כזה. בקיצור, חיפשתי מלא מלא דרכים לרדת במשקל ולא הצלחתי.
ואחת השאלות ששאלתי את עצמי כל הזמן, איך זה יכול להיות? איך אני לא מצליחה? איך אני רואה צלחת של עוגיות, ולא מצליחה לעצור את עצמי? איך אני חוזרת הביתה אחרי יום עבודה, יום לימודים, אני פותחת את הקרב, ואוכלת כל מה שאני רואה, למה זה משתלט עליי? למה האוכל משתלט עליי? באמת שניסיתי להבין מה יש שם שלא מאפשר לי לנהל את האכילה שלי, להיות בשליטה סביב אוכל, למה זה בכלל מעסיק אותי? לא הבנתי. והיה, אני זוכרת שהיה איזשהו שלב שכבר הייתי ממש מתוסכלת, עבר בערך 8 חודשים מאז שניסיתי לרדת במשקל, ואני לא יורדת, ואני רק עולה, ואני מתנפחת, ואני מרגישה חרה, ממש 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 לא טוב עם עצמי. אז זוכרת שהלכתי לים, אני גרתי אז בהרצליה, ממש קרוב לים, והלכתי לים ואמרתי, הקדוש ברוך הוא, אני הולכת לנצח את זה, אני הולכת להבין לעומק מה אני לא עושה בסדר. היה ברור לי שמשהו לא נכון בדרך שלי. תהיה מצב שיש כל כך הרבה אנשים רזים, שחיים טוב, למה אני לא יכולה להיות אחת מהם? כאילו, אני עושה ספורט, אני יחסית כאילו סבבה מבחינת המחשבה חיובית, בן אדם יחסית שמח, אז כאילו, למה זה לא עובד לי? ואמרתי, אין, אני אמצא את הדרך. וכשאדם רוצה, תדעו לכם אחד הדברים שאני תמיד אומרת, כשהרצון שלנו כל כך עמוק, הקדוש ברוך הוא עוזר, הוא מוביל אותנו. ואז הגעתי לספר שנקרא תזונה אינטגרטיבית, ספר מדהים של דוקטור ג'וסוע רוזנטל, שהוא יש לו מכון לתזונה אינטגרטיבית בארצות הברית, וזה היה ספר שמבחינתי פתח לי את העיניים, ממש, כאילו פתאום הבנתי כמה השפעה יש לתזונה, כמה דיאטה זה דבר שלא עובד, כמה אני צריכה להבין איך הגוף שלי עובד, איך המערכות בגוף עובדות, איך בלוטות התא מתנהגות, והתחלתי ללמוד וללמוד וללמוד וללמוד, ותקשיבו, זה מילא אותי, כאילו זכיתי $1,000,000, אמרתי, יואו, אני לא אמינה, עכשיו אני מבינה, למה לא עבר לי ולמה לא הצליח לי, וזה היה מבחינתי כאילו גילוי. ואז המשכתי לחקור, והבנתי שאני רוצה ללכת למקור של המקור של המקור של המקור, והגעתי לתורת הרמב״ם, שמבחינתי הרמב״ם זה המנטור שלי, כי הוא מחבר לא רק את האכילה הפיזית, רוב הספר של תזונה אינטגרטיבית הייתה על תזונה, הוא מחבר גם את הנפש. בעצם הריפוי של הגוף שלנו הוא חייב לבוא בשילוב של גוף ונפש. לקחת רק תפריט ולהידבק אליו, להצמד אליו, זה מתכון בטוח לכישלון. אנחנו חייבות ללמוד, לשלב בפתרון שלנו, בשינוי שלנו, גם את הגוף וגם את הנפש. זה בא ביחד, בנות. והתחלתי תהליך, והחלטתי שאני מבריאה את הגוף שלי, והחלטתי שרקמת הכבד שלי תתחדש לגמרי, והחלטתי שאני אוריד את הכדורים, שאני אגיע למצב שאני אלך לרופא, ואני אעשה בדיקות, והרופא יגיד לי, מזל, לא צריך יותר כדורים. וממש החלטתי שאני הולכת לחיות מחדש, והתחלתי תהליך, וזה לקח זמן, זה לא קרה ביום, זה לא ביומיים, ולא ב3 ימים, ועד היום אני אומרת שאני בתהליך. היום אני מאוד מרוצה מהמקום שבו אני נמצאת, היום אני כבר מרגישה שכאילו אני את התיקון באוכל עשיתי, מה שנקרא. זה לא אומר שאין לי נפילות, זה לא אומר שאני מדי פעם לא חוטאת, אני חוטאת, וזה בסדר, וזה חלק מהתהליך אגב, דבר על זה. אבל כן, יש לי שלוות נפש סביב האוכל. והמטרה שלי עכשיו זה בעצם ללמד אתכן מה אני עשיתי כדי להגיע למצב שרקמת הכבד שלי התחדשה לגמרי, שהורידו לי כדורים, מבחינת הרופאים זה נס, זה כאילו משהו שלא היה אמור לקרות, הם לא יודעים להסביר את זה. תמיד, אגב, תמיד מה שלא מסתדר עם הרפואה הקונבנציונלית, אז הרופאים לא יודעים להסביר. איך אומרים, הגוף תקף את עצמו, גיל המעבר, גיל 50, בנות, בולשיט, הגוף חכם, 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 הוא לא רק חכם, הוא גאון, קיבלנו מכונה מופלאה, מתנה ענקית. אנחנו צריכות להבין שהגוף שלנו ברמה הכי בסיסית, רוצה להיות בריא, שואף לבריאות ויעשה הכל. וזה מסביר למה היום מלא אנשים, ואולי גם חלק מכן שצופות בי, אוכלות מלא ג'אנק, וכביכול לא קורה להם שום דבר, מתפקדות, חיות, בסדר, נו, צרבות, כאבי ראש, כדור כזה, כדור כזה, נו, זה שטויות, זה ברגיל, זה לא משהו שהוא חריג, כי התרגלנו. אבל בסופו של דבר, בנות, אנחנו צריכות לחיות מתוך בריאות, מתוך אנרגיה, חיוניות. צריכות להרגיש, הגוף שלי איתי, הגוף שלי חי, הגוף שלי נושם. וזה משהו שאני מלמדת. אני מלמדת להחזיר את החיות לגוף. וכשאנחנו מחזירים את החיות לגוף, אז הגוף מתגמל אותנו. הגוף מתגמל אותנו ומתגמל אותנו פי מיליון. תנסו לדמיין שהגוף שלכם זה כמו חשבון בנק. בחשבון בנק יש לנו הכנסות והוצאות. אנחנו בעצם צוללות לחומר, אגב, זה הזמן לכתוב. הכנסות והוצאות. היום רוב בני האדם
הם פשוט רק מוציאים, רק שוחקים, רק לוקחים, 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 לוקחים הגוף שלהם. אין מחשבה על רגע שנייה, הגוף שלי סוחב אותי כל היום, נותן לי, עוזר לי. זה הבית שלי, איך אני אומרת, זה החלון ראווה שלנו, זה הפנים שלנו. ואנחנו אפילו לא חושבים לרגע כאילו כמה צריך לתת, להחזיר חזרה. ואנחנו רק שוחקים ושוחקים ושוחקים. הגוף שלנו עשוי טריליארדי תאים. אנחנו עשויים מתאים. צורך הדוגמה, קחו את אחד האיברים שלנו, קחו את האיבר הלב. האיבר הלב הוא בעצם מלא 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 תאים, וכל התאים האלה זה רקמה, ולא אלאה אתכם בכל המבנה הפיזיולוגי של הגוף, אבל בסופו של דבר הגוף שלנו כולו, איך אני אומרת? המרכיב הכי בסיסי, אוקיי? הכי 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 בפנים זה אתה, אוקיי? אתה שמרכיב את האיברים, את המערכות ואת הגוף שלנו. עכשיו, הדלק של התאים שלנו, התאים שלנו ניזונים מהתזונה שלנו, אוקיי? כל הגוף שלנו עשוי מתזונה. יש איזו תמונה נורא מפורסמת של שני אנשים, איש אחד שכל הגוף שלו מלא בג'אנק, רואים גוף כזה גדול וכזה חולה, ובן אדם אחר שרואים מלא מלא פירות, ירקות, קטניות, גנים, רואים כאילו בן אדם רזה, יפה, ממש, כאילו זה הרכב הגוף. לא סתם אומרים, אנחנו זה מה שאנחנו אוכלים, כי מה שנכנס לתאים, זה מה שאתם בוחרות להזין את עצמו. אם אתם בוחרות לאכול בורקסים ושוקולדים, וזה רוב התזונה שלכם, אז בעצם אתם מכניסות לתאים שלכם מוות. עכשיו, תנסו רגע ללכת לחשבון הבנק. אני הכנסתי עכשיו פיצה, לצורך הדוגמה, מקמח לבן, סוכר לבן, וזה בדרך כלל ארוחת הערב שלי. אני אוכלת בערב פיצה, צ'יפס ופיטה עם טוסט וגבינה צהובה. צריך נניח. דומה מאוד. אז מה קורה לתאים? תאים שלנו לא מוזנים, הם לא מקבלים את ההזנה שהם צריכים. עכשיו, כמה אפשר להשתמש בחשבון הבנק מבלי להכניס אליו? תחשבו אתם, נשים חכמות, אינטליגנטיות. יש לכם חשבון בנק, אתם עובדות, יש לכם תשלומים, שכר דירה, ביגוד, ילדים, אוכל, הוצאות, רכב, תחבורה. האם אתם יכולות להתקיים, כמה זמן יכולות להתקיים בלי להכניס משכורת? בלתי אפשרי, אלא אם כן יש לנו הורים מיליונרים שמממנים אותנו. אבל רוב האנשים צריכים לעבוד, ולעבוד קשה הרבה שעות ויום. ושני בני הזוג, וקשה להתקיים בארץ. למה? כי בסופו של דבר, אתה לא יכול להוציא יותר ממה שאתה מכניס. וזה מה שקורה היום בתזונה המערבית. אנחנו מוציאים יותר ממה שאנחנו מכניסים. מה זה אומר? שאנחנו לא נותנים לגוף את מה שהוא צריך. לגוף יש מחסנים של ויטמינים, של מינרלים, של נוגדי חמצון, אז הנה שחקתי את הגוף שלי, גם לא הכנסתי לגוף שלי את מה שהוא רוצה, נניח אכלתי פיצה, אז לא הכנסתי לגוף שלי ויטמינים, מינרלים, נוגדי חמצון, פיטוכימיקלים, אבל זה גם עלה לי, כי זה עולה. זה עולה קודם כל באנרגיה. מערכת העיכול היא המערכת המרכזית בגוף שלנו, שהיא מוציאה הכי הרבה אנרגיה. אין מערכת אחרת בגוף, אפילו לא מערכת הלב ולא מערכת הדם וגם לא מערכת הנשימה, ונשימה זה דבר הכי חשוב. מערכת העיכול עובדת הכי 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 קשה. אז אם עכשיו הכנסתי פיצה, אכלתי פיצה, מערכת העיכול אומרת, מה מזל הכניסה עכשיו לתוך הגוף שלה? היא מתחילה לפרק את הפיצה, היא מפרקת, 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 והיא אומרת, איפה הכסף? איפה הוויטמינים? איפה המינרלים? איפה הנוגדי חמצון? אני לא שבעה, אני לא שבעה, ואז מה קורה לי? אני מרגישה רעב, אני אוכלת עוד משולש פיצה, ועוד קוביות שוקולד, ועוד חטיף, ועוד ג'אנק. למה? כי הגוף לא שבע. עכשיו, בזמן הזה הגוף משקיע אנרגיה, הוא מנסה לפרק, וזו אנרגיה שאמורה להישמר לדברים אחרים, לא לעיכול מזון. ולא סתם הרמב״ם אומר, מה הרמב״ם אומר? הרמב״ם אומר משפט נורא יפה. והאכילה גסה היא סם המוות, והיא העיקר לכל החולאים בגוף. מה זה אכילה גסה? אכילה גסה, לצורך הדוגמה, זה אכילה לא נכונה. אני אוכלת ג'אנק, אני אוכלת בכמויות לא נכונות, אני אוכלת בצירופים לא נכונים, אני לא מקשיבה לגוף שלי, אני ממלאה את הקיבה שלי, כאילו יש לי קיבה בגודל של משהו ענק, והקיבה שלנו היא, תראו איזה פיציתי, תצמידו את הזרטות, תעשו את זה איתי בבית, אל תתביישו, תצמידו את הזרטות, תצמידו את האגודלים, זה הקיבה. זה מה שצריך להיכנס בארוחה, מלבד פירות וירקות שזה מים, לא תופסים נפח בקיבה. ואנשים אוכלים כמויות של אוכל, וזה שוחק את הגוף, בנות. זה שוחק את הגוף. אנחנו צריכות להתקדם כמה שיותר לתזונה בסיסית.
מה זה ניקוי רעלים? מה אנחנו עושות בקבוצה? אנחנו נותנות מנוחה למערכת העיכול. זה הכל. זה ניקוי רעלים. לא ביקשתי מכן עכשיו ללכת לאיזה מכון, להחדיר צינורות לגוף, לשטוף מבפנים את הכליות, את הכבד, את המעיים, ללכת ולעשות כל מיני פעולות פולשניות וחודרניות. לא. אמרתי לכם, תקשיבו, בנות, אנחנו מורידים הילוך, אוכלים מדויק, אוכלים מאוזן, אוכלים מזונות ספציפיים, ונותנים לגוף לנקות. והגוף מנקה, וזה הפלא. מה קורה כשאוכלים תזונה בריאה? מה קורה כשאוכלים מסודר? כשאוכלים נכון, כשאוכלים בצירופים הנכונים, שלומדים לעשות שגרת בוקר טובה, שגרת צהריים, שגרת ערב, הגוף מגיע לאיזון. וכשאני מדברת על איזון, אני מדברת על איזון פיזי, ועל איזון הורמונלי, ועל איזון חשקים, ועל בלוטות הטעם שמתחילות להסתגל לטעמים חדשים, שהן חוזרות לטבע. איזה כיף זה לאכול אבטיח אמיתי, ולא ארטיק מסריח בטעם אבטיח שאין בו שום דבר שתורם לגוף שלי. תחשבו על זה. איזה כיף זה לאכול תותים אמיתיים ולא תות גומי. הרי מה עושים בכל המזונות המעובדים? נותנים לנו לאכול קרקר בטעם אפרסק. טוב, זה קצת לא זה, אבל מסטיק בטעם אפרסק. למה צריך מסטיק בטעם אפרסק? בוא נאכל אפרסק אמיתי. אתם מבינות? ומשתמשים בטעמים הטובים של הטבע, מטשטשים לנו את זה בחומרים מעובדים, ואיבדנו כל קשר עם מה טעים, מה לא טעים. אני אומרת לכם, ברגע שעוברים לתזונה בריאה, פתאום הטעמים משתנים, ואת אומר לעצמך, יו, אני לא מאמינה שהייתי מסוגלת לאכול את הדברים האלה, כאילו, זה כבר לא עובר. וזה היופי בתהליך. זה יתרון מאוד גדול. למה זה יתרון מאוד גדול? כי זה לא קשור לכוח רצון. זה פשוט קשור לעניין הזה שאני מתחילה ליצור סדר בחיים שלי. אני מתחילה להשאיר את חשבון הבנק שלי. כל פעם שאתם אוכלות יותר פירות, יותר ירקות, יותר דגנים, יותר קטניות, יותר רגוזים, יותר נבטים, אתן מעשירות את עצמכם, אתן מגדילות את חשבון הבנק שלכם, אתן מגדילות את כמות הויטמינים והמינרלים והנוגדי חמצון והפיטוכימיקלים, שהם כל כך חשובים. בואו אני אקח את הדוגמה של הניקוי האדום. ויטמין A, אתם יודעות מה זה ויטמין A? ויטמין A יש בכל המזונות האדומים. כשהוא נכנס לתוך הגוף, הוא הופך להיות בטא קרוטן. מה זה בטא קרוטן? בטא קרוטן מחזק את הריריות של הגוף שלנו. הריריות של הגוף שלנו מגנים עלינו מפני פסולת. הם יודעים לסנן חומרים שהם לא טובים, יודעים לסנן רעלים. אז כשיש ריריות חזקות, הגוף חזק. וזה העניין של לאכול תזונה בריאה, לתת לגוף חוזק, להשאיר את הגוף שלנו. ויטמין C, כל העניין של המערכת החיסונית שלנו. ליקופן, אמרנו, נוגד חמצון בכיר, נלחם בכל הרעלים החופשיים, בכל הרדיקלים. עכשיו, אין מנוס מרעלים, הגוף בעצמו גם מייצר רעלים. שתדעו לכם, זה חלק מהבנייה, בנייה ופירוק של תא מייצר רעלים, בסדר? זה החיים. אבל ברגע שיש לגוף יכולת חזקה לפלוט רעלים החוצה, אז הגוף מתחיל לשחרר את כל המחלות. ירידה במשקל שהייתה עצורה שנים, הגוף מתחיל לרדת במשקל. לא עלינו, מחלות כמו סכרת, סרטן, לחץ דם, דברים מתחילים להיפטר רק מהתזונה. רק מזה שהחזרנו את הכוח לגוף שלנו, וזה מה שאנחנו רוצות. אנחנו רוצות על ידי תזונה בריאה להחזיר לגוף שלנו את הכוח. וזה פשוט, בנות, זה פשוט יותר ממה שנדמה לכן. אני מלמדת בקורס, רגע שנייה, יחסתי איזה פה משהו לעין. אני מלמדת בקורס בוחרת לאכול נכון, איך ליצור את השגרת יום הנכונה. אני מלמדת את כל המידע החשוב. עכשיו, זה לא מידע שאני יכולה להעביר לכם אותו אפילו לא בשעתיים של קורס, וגם לא בחמש מפגשים, זה תהליך. וכאן אני בעצם מחברת את המקום של הנפש, בנות. אחד הדברים שאני כל הזמן רואה, וזה קורה בעיקר בדיאטות, שאנשים רוצים אינסטנט, רוצים מהר. הכל כאן מיד. עכשיו, אם זה לא מהיר, אני לא שם. עכשיו, מה הבעיה בדבר הזה? איך אמרתי לבנות, היום עשיתי עליהם לייב בקבוצה של הקורס, ובוחרת לאכול נכון, אמרתי להם, תקשיבו, יש מושג שנקרא פאסט פוד. אתם יודעות מה זה פאסט פוד? זה כל האוכל המהיר. טטטה, לחמניה ונקניקייה, צ'יפס, פלאפל, פיצה, כל האוכל המהיר.
שבגלל שיש לנו את הפאסט פוד, אז ללכת לירקן, אפילו להזמין בטלפון ירקות, ולשטוף קצת, ולחתוך, זה נראה לנו השקעה מטורפת, זה נראה לנו, מה זאת אומרת? לי אין כוחות להשקיע בעצמי, אין לי כוח לדאוג לעצמי, אני צריכה הכל זמין, מהיר, אבל כפרה, לפני 200 שנה, אנשים אפילו את זה לא היה להם. הם היו יוצאים לשדות, מגדלים את האוכל בעצמם, נלחמים, מצפים לגשם, לפעמים היו את הזמנים של רעב, לא ידעו מה הולכים לאכול, אם בכלל יאכלו, אם בכלל ישרדו, והנה היום יש לנו הכל זמין, נגיש, ומה עשינו? ניצלנו את זה לרעה, הגזמנו, הלכנו לקיצוניות שהיא לא רלוונטית. תבינו, אם אני הייתי שרת הבריאות, הדבר הראשון שהייתי עושה, כמו שיש בסיגריות שכתוב, זה עלול להמית, נכון? סכנה, זה יכול, לא יודעת בדיוק מה המשפט המדויק, אבל סכנה זה עלול להרוג אותך. אותו דבר במזון המעובד. לא הייתי אומרת להפסיק למכור את זה, אבל כן הייתי כותבת, חבר'ה, תדעו מה יש, וזה העניין, בנות, אני לא באה לשנות את העולם. העולם לצערנו הולך לכיוון הזה של תעשייה שמונעת על ידי כסף, בין אם זה תעשיית האוכל, בין אם זה תעשיית התרופות, ואולי חלק ממה שאני אומרת נשמע לכם מוגזם או קיצוני מדי, עוד מעט אני אביא גם את הגישה המאוזנת שלי, כי אני מאוד מאוזנת, ושבוע שעבר אכלתי גלידה, ואפילו פס אחד של, איך קוראים זה, של קינדר בואנו, אז אני מאוזנת, אני עוד רגע אסביר לכם את הגישה המאוזנת, אבל כן חשוב לי שתבנה, שהרבה פעמים אנחנו לא עושות שינוי, כי אנחנו אומרות, טוב, נו יאללה, אז עוד יום שאני אחיה על קפה, ועוד יום שאני אחיה על פאסט פוד, אבל אתם פשוט מרוקנות את עצמכם, מרוקנות את עצמכם מאנרגיה, מבריאות, משמחה, מכלילות, מנראות טובה, ואני באמת רוצה לעורר אתכם להתחיל לעשות שינוי עכשיו. וזה לא משנה אם תבחרו להמשיך בתהליך איתי, או שתמשיכו לבד, או שתלכו למשהו אחר, אבל אין זמן יותר חשוב מעכשיו להתחיל לעשות את השינוי. וכאן נכנס למקום של הנפש. למה הסברתי לכם את העניין הזה של הפאסט פוד, והאוכל שהוא לא פאסט פוד, אבל הוא גם אוכל מהיר. מה עכשיו להוציא מהמקרר, לחתוך אבטיח? נכון, זה לוקח כמה דקות. זה לא כמו לפתוח את המקרר וישר לפתוח שקית של חטיף. אז מה? אבל כאן אני מקבלת מלא ויטמינים ומינרלים וערכים תזונתיים, ואני ממלאת הגוף שלי באנרגיה, אז הרבה יותר שווה. כלומר, מה שאני משקיעה זה גם מה שאני אקבל בסוף. מחטיף שפתחתי בדקה, מה אני אקבל? רק חרה, רק חולי, רק חוצר אנרגיה. אז בסדר, יש השקעה, אבל זה שווה את זה, וזה מה שצריך לחשוב. עכשיו, אותו דבר בתהליך הנפשי. בדרך כלל, מה לי קורה כשהייתי עושה דיאטה? הייתי עושה דיאטה, מצליחה יום, יומיים, שלושה, חודש, ואז נופלת. ושם הייתי מתרסקת, הייתי מאבדת את עצמי, מאבדת את עצמי לדעת. עכשיו תקשיבו בנות, דיברנו על אכילה גסה, אתם יודעות מה זה אכילה גסה? אכילה גסה זה דיאטה. כשאתם כופות על הגוף שלכם, ככה ביום מן הימים, קמתם והחלטתם שזהו, שאתם צריכות דיאטה, ואתם אומרות לגוף שלכם, זה התפריט שלך, ומהיום זה מה שאני הולכת להכניס לגוף שלי. אתם לא מתחשבות בזה שהגוף שלנו צריך המון אנרגיה לעשות שינוי, הוא צריך זמן של הפנמה, זמן של התמאה, ואתם פשוט כופות על הגוף שלכם. זה התנהגות שהיא גסה, זה התנהגות שהיא לא נכונה, זה כמו שתקום בבוקר ותגידו לילד שלכם, ילד חמוד שלי, מהיום, הנה, זה כל המטלות שלך, זה מה שאתה צריך לעשות, לנקות, ככה פתאום משום מקום. לא הגיוני, לא הגיוני, אנחנו יש לנו נפש, והנפש שלנו היא כל כך עדינה, היא כל כך רכה, היא אוהבת אהבה, היא אוהבת רוגע, שלווה, הלחץ הזה הוא לא נכון, אי אפשר לעשות את התהליך הזה בלחץ. ואיך אני אומרת לבנות שלי, 80% זה ה-100% החדש. אל תשאפו למושלמות, אין מושלמות, מושלמות יש במקום אחד, למעלה, כאן, בעולם הזה, פה, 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 אין מושלמות, יש אנושיות, אנחנו אנושיות, וכן, לפעמים בא לי גלידה, אז מה זה אומר? עכשיו אכלתי גלידה, זה אומר שאני צריכה לאכול את כל הגלידות שיש בעולם? זה אומר שאני צריכה לחזור הביתה וליפול על כל החטיפים שיש לי, ולפתוח עכשיו אפילו דברים בריאים, בשתיים בלילה, להתחיל לפתוח שולחן, לחמים, הקפצות, שקשוקות, טוסטים, לא! סבבה, אכלתי את הגלידה, בחרתי, אולי גם לא בחרתי, וזה היה איזשהו משהו רגשי. הכל טוב, ממשיכה, ממשיכה הלאה. וזה התהליך הנפשי, בנות, היכולת שלכם לפתח חוסן מנטלי ולהפסיק לשפוט את עצמכם על כל נפילה ולתת. והרי מה הבעיה בנפילה? הבעיה בנפילה זה לא נפילה עצמה.
זה זה שאתם נותנות לנפילה להפיל אתכם עוד יותר. כאילו לא מספיק נפלתם, מגיע לכם עוד עונש, ליפול עוד יותר נמוך. ואז מתחיל איזשהו דיבור בראש של, יאללה, נו, גם ככה הרסתי, אז בוא נהרוס עד הסוף. בוא נהרוס עד הסוף ונאכל כל מה שרק אפשר, כי ביום ראשון בטוח אני אחזור לעצמי. בנות, זה כמו ש... משהו בבית יתקלקל לכם, ותגידו, טוב, אם המכונת כביסה יתקלקלה, בוא נקלקל את כל הבית, בוא נקלקל את המקרר, בוא נקלקל את התנור, בוא נקלקל את הגז, בוא נקלקל הכל, בוא נקלקל את הבגדים, נשפוך עליהם מלא אקונומיקה. איזה מחשבה מעוותת? זה מעוות, זה לא נכון לחיות ככה. זה לא האמת, בנות, האמת ש-20-30 שנה של הרגילים לוקח זמן לשנות, וצריך לבנות את החוסן המנטלי, וצריך ללמוד לקום מנפילות, וצריך לקחת את הנפילות בצורה יותר עדינה, ולא להגיד, וואו, כל היום הצלחתי, ופתאום בערב נפלתי, אז מה, זה מגדיר אותי? זה אומר, מי אני? מה אני? לא, כל היום הצלח, יואו, איזה יופי, לראות את הטוב, לראות את האור, לראות את מה שכן עבד לי, והנה אני גם מדברת ככה לבנות שפחות הצליח להם בניקוי, אז מה? זה פעם ראשונה שאתם עושות ניקוי, זה לא אמור להיות מושלם, מי שהצליחה, מהמם, ומי שלא, זה בסדר, אגב, זה גם לא מעיד על הצליחה, גם מי שהצליחה 4 ימים לעמוד כמו שצריך, זה לא אומר כלום לגבי ההמשך, כי ההמשך זה קו של התמדה, שדורש מאיתנו כל הזמן מחדש לבחור בדרך. להתמיד בדרך, להעמיק, ללמוד, לא לוותר. והתהליך הזה, תדעו לכם, התיקון האכילה הוא התיקון הכי קשה בעולם הזה. למה התיקון הכי קשה? כי היום אנחנו חיים בעולם שיש לנו שפע של אוכל. שפע בצורה כאילו שאני לא מבינה איך אנשים מתים מרעב בעולם. יש לנו שפע, שפע, שפע מטורף של אוכל. אני קם בבוקר, אני לא צריכה ללכת לשדות ולקטוף על עצמי את האוכל שלי, אני פותחת את המקרר ובשנייה יש לי אוכל. כל אירוע, כל דבר שיש, יאללה, אוכל, הכל סביב אוכל. ולכן נורא נורא קשה, קשה לעשות שינוי, כי כמה פעמים ביום אני צריכה לקבל החלטות שקשורות לאוכל. ואז אני מוותרת מלכתחילה, או שאני עושה דיאטה או שאני מאבדת את עצמי. והתהליך הזה, התהליך ההדרגתי, שכל פעם עוד משהו קטן ועוד משהו קטן, וככה אני עשיתי בנות, וככה אני מלמדת את התלמידות שלי. השבוע עובדים על שגרת בוקר, רק בוקר. לא מעניין אותי מה קורה בערב, לא מעניין אותי מה קורה בצהריים, תאכלו מה שאתם רוצות. אבל השבוע מפנימים שגרת בוקר. זה הכל. זהו. לאט לאט. עשיתי בי על שגרת בוקר, אני עוברת לדבר הבא. עוברת לדבר השלישי. זה העבודה, בנות, זה העבודה, לאט, לאט, לאט. בדיוק כמו הטיפת מים שמחלחלת לתוך הסלע. ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, עד שאבנים שחקו מים, עד שיש חור באבן בעץ. זה דבר קשה. וככה גם אנחנו, בנות, קשה לנו להשתנות. יש את הרב פינקוס, מי שמכירה אותו, הוא אומר שהנס הכי גדול זה נס שינוי האדם. לא נס יציאת מצרים, ולא ניסים את הרופאים שהיו לנו לאורך כל ההיסטוריה. נס שינוי האדם, זה הנס הכי גדול, זה הדבר הכי מטורף שיש, שאדם משתנה. בגלל ששינוי לוקח זמן, אז צריך את החמלה, צריך את הסבלנות, צריך לתת לגוף רגע להסתגל. לא לוותר על השינוי בגלל שהוא לוקח יותר זמן ממה שאני רוצה. לא לוותר על השינוי בגלל שאני לא יורדת כאן מיד ועכשיו. רגע, שנייה, תרפו, זה הגוף שלכם. כמה זה חשוב לשמור על הבריאות, דיברנו על זה מקודם. אז כשאני מבינה שאני משנה את התזונה שלי, אני עוברת לתזונה בריאה יותר. אני עושה את זה בתהליך הדרגתי, תהליך מאוזן, אני מחזקת את החוסן המנטלי שלי, שם קורה הקסם. ובתוך שני הדברים האלה אני מכניסה עוד שני דברים מאוד מאוד חשובים. הדבר הראשון זה משמעות, בנות, משמעות. במילה משמעות יש את המילה משמעת. הרבה בנות מדברות איתי על מוטיבציה ועל כוח רצון, והנה דליה כתבה בקבוצה שהיה לנו כוח רצון, היא רואה את כולם והיא מתבאסת שהיא לא מצליחה. אבל מה זה כוח רצון? בנות, כוח רצון זה דבר שיש לנו ממנו כמות מאוד מסוימת. זה לא דבר שעל סמכו מבססים שינוי. אם תחכו לכוח רצון, אני מבטיחה לכם, בנות, אתם לא תעשו שום שינוי בחיים שלכם. כי הכוח הרצון שלנו מתעתע בנו. הנה מתעורר בי כוח רצון. אני 3 ימים, 4 ימים מצליחה, ואז מאבדת את זה. למה? לא בגלל שאני לא בסדר. כי השתמשתי בכוח הרצון שלי ויש כמות מוגבלת. אבל אם אני מבססת את השינוי שלי על משמעות, שם קורה הקסם.
מה המשמעות עבורי של אכילה בריאה? מה זה נותן לי? מה זה מאפשר לי? מה זה לוקח ממני? מי שמרגישה שהיא חסרת אנרגיה, והיא חולה, והיא לא נראית כמו שהיא רוצה להיראות, כמה מחירים היא משלמת? כמה קושי זה מביא לה לחיים? האם זה מספיק שווה כשאני שמה את כל המחירים שאני משלמת, למול כל היתרונות שאני יכולה להרוויח, כל השינוי שאני רוצה, ואני שמה את זה מול העיניים, ואפילו, הנה, אני מזמינה אתכם, קחו משימה, תיקחו דף, במחברת שהבאתי, אני מאוד מקווה שאתם כותבות, תחלקו לחצי, לטבלה, ותרשמו למעלה כותרת משמעות, מה אני מרוויחה מהשינוי, מה אני מפסידה אם אני לא משתנה, ושימו לכם את זה מול העיניים, וכל בוקר תקראו את זה, תרימו את המשמעות, הרי כשמשהו משמעותי לכם בחיים, ואני בטוחה שיש דברים ספציפיים שהם מאוד משמעותיים לכם, אתם לא תוותרו עליהם, לא משנה מה, אתם לא תוותרו עליהם, והדוגמה הכי טובה, זה, אני הולכת לכיוון של הדת, כי זה ממש קל להבין את זה, אדם דתי לצורך הדוגמה, ששומר שבת, לא משנה מה, הוא שומר שבת, כי זה הדרך שלו, לא משנה אם עכשיו הוא טס לחול, והוא נמצא באיזה מקום יפה, שכולם יוצאים בשבת, אבל הוא שומר שבת, ויש לו את השגרה שלו, והוא לא יחל על שבת, כי זה הדרך חיים שהוא בחר. וכאן אנחנו צריכות לקחת את המקום הזה של המשמעות, ולתת לזה ביטוי, לתת לזה מקום. כשיש משהו שהוא כל כך משמעותי לי בחיים, אני יודעת על עצמי, שכשאני עשיתי את השינוי שלי, זה כבר לא היה משקל, זה כבר היה בריאות. אמרתי לעצמי, התחלתי לחקור. תקשיבו, התחלתי לחקור, והבנתי שאם אני אמשיך לקחת כדורים, וזה התחיל מכדורים לתפקודי כבד, ולא ירפא את הגוף שלי, אז אני אצטרך לקחת עוד כדורים ועוד כדורים, והגוף שלי זה פשוט עניין של זמן, הגוף שלי לאט לאט ירכב. וכשהתחלתי לחקור את כל הנושא הזה, הבנתי שרקמת כבד יוכל להתחדש. אגב, כל הרקמות בגוף יכולות להתחדש. מלבד שניים, רקמת שיניים, שבאסה שלא יוכל להתחדש, ורקמת עצבים שמזלנו שלו. בסדר? זה כל הזיכרון שלנו והמחשבות. אז אם אני יכולה להשתמש ביכולת הגוף שלי, ביכולת של הגוף שלי להתחדש ולהתרפא, ברור שאני לוקחת את זה. מה אני רוצה? בגיל 30 להיות עם עוד מלא כדורים, וחלילה שזה יפגע לי בעוד דברים בחיים? לא רוצה, לא בא לי את זה. עכשיו, איך אני יודעת שאני לא רוצה ולא בא לי את זה? כי כשאני יושבת ואני כותבת ואני מכניסה את זה לראש שלי ואני מבינה שזה הרבה יותר משמעותי ושזה הרבה יותר נכון לי. וכאן נכנס המקום, בנות, של איך אני אומרת, נכנס למקום, טוב, זה עוד רגע, סליחה, קפצתי לדבר. חייבת לשתות, סליחה. אז זה בעצם התשובה שלי לעניין של הכוח רצון. מי שמחכה שיהיה לכוח רצון, היא תחכה לנצח והיא לא תעשה שינוי. הדרך לייצר כוח רצון פנימי, לייצר משמעת, זה רק על ידי משמעות. ככל שיהיה לכם משמעות לבחירות שלכם בחיים, ככל שהם יקבלו משמעות גבוהה, ככה יהיה לכם יותר קל לדבוק בהן. זה הסיפור. והדבר הרביעי, דיברנו על העניין של הגוף, על התזונה הבריאה. דיברנו על העניין של הנפש, של לעשות את התהליך הדרגתי. דיברנו על העניין של המשמעות, של ההבנה מה המחיר שאני משלמת אם אני לא עושה שינוי, ומה הרווחים שאני ארוויח אם אני כן אעשה שינוי. והדבר הבא שאני רוצה לדבר איתכם זה על שמחה. ואני יודעת, זה אולי נשמע שזה משהו שהוא לא רלוונטי לתהליך של שינוי תזונה, בטח לא לדיאטה, כי כשאנחנו עושות דיאטה אנחנו הכי עצובות בעולם. אבל תקשיבו בנות, התהליך הזה משמח, התהליך הזה מרחיב את הלב. התהליך הזה גורם לנו להיות זקופות, קודם כל בפנים, אחר כך כלפי חוץ. התהליך הזה מרומם, כי כשאני לומדת לבחור בעצמי, כשאני לומדת להזין את עצמי, כשאני לומדת לארגן ולסדר, וזה אחד הדברים שאני שמה להם דגש בקורס, על התכנון והסדר, להיות נשים מאורגנות, כן, לארגן ולסדר לנו את החיים, כי אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה עבורנו. וכשאני לוקחת בחזרה את השליטה על הידיים שלי, אני הופכת להיות האישה הכי שמחה שיש, כי זה בי, זה בתוכי. והתהליך הזה צריך לשמח ולא להפך, ולא להציב אתכם, ולא להקטין אתכם, ולא להרגיז אתכם, ולא לייצר בתוככם רגשות שליליים גם כשאתם נופלות. התהליך הזה צריך להרחיב את הנפש שלכם, צריך לתת לכם, וזה יכול להיות ככה בנות, זה יכול להיות ככה אם יש את הכלים הנכונים, ואם יש את הדרך הנכונה, ואת איך אני אומרת, לקצר את הדרך עם מנטורית זה הדבר הכי טוב שיש, אבל זה באמת לא משנה.
עצם זה שאני מבינה שהתהליך הזה משמח, אז אני כבר באה בסטייט אוף מיינד אחר, ולא מתוך מקום של, יו, אסור לי לאכול את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה מסכנה אני, ואין מה לאכול, וקשה לי, ורע לי, לא. אנחנו קודם כל לומדות מה כן. תמיד, תמיד, תמיד תתחילו עם מה כן. אוקיי, תפוח אחד ביום, אחלה הרגל, הרגל שאפשר להתחיל ליישם אותו ממחר. מי שעושה את הניקור הרעלים, אז כבר מיישם אותו 3 ימים. אבל מי שלא יכולה להתחיל ממחר, תפוח אחד ביום. כאן נכנס 80% זה 100% החדש. ברגע שבראש שלכם, אתם יודעות שהכל מותר לכם. מותר לכם הכל להכניס לגוף שלכם. באמת, מותר הכל. אין דבר כזה אסור. מותר לכם צ'יפסים ובורקסים ופיצות. אבל, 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 כשאתן בוחרות את זה, זה בבחירה מודעת. כשאני הלכתי לאכול במוצאי שבת עם בעלי גלידה, אני בחרתי. אני בחרתי בזה לגמרי. אחרי שעברתי שבת, מאוזנת, והיה לי כיף, והיה באנו לצאת, בחרתי מזה. יום ראשון, התחלתי את הניקוי, הכל סבבה. 80% זה 100% החדש. התהליך הזה לא צריך לעצבן אתכם, ולא צריך להציב אתכם, הוא צריך לעשות לכם טוב, טוב בנשמה, טוב בגוף, שמחה, שמחה, שמחה. אני יותר ויותר רואה, וזה משהו שאני מזה מתרחקת ממנו בתקופה האחרונה, אנשים שחופרים, למה יש להם אכילה רגשית, ומה הם היו בילדות, ומה הם היו בגלגול הקודם, ולמה הם אוכלים ככה ולא ככה, וכאילו יואו. לא התעייפתם? עזבו את השטויות האלה, זה שטויות, זה סתם. עושים תהליך, עוברים לתזונה בריאה, לומדים תכנון וסדר, מחזקים את עצמנו מנטלית, שמים פוקוס על הטוב, והתהליך קורה בלי לחפור אחורה, ובלי להתגלגל, ובלי להבין, מרבה דעת, מרבה מחוב, תמים, תמים, תמים. תעשו תהליך בתמימות, בפשטות, באיך אומרים, בפשטות. זה התהליך, בנות, זה התהליך. לא צריך לחפש גבוה, לא צריך לחפש דברים כאילו, אני שונה, אני אחרת. עזבו, כולנו אותו דבר. כולנו אוהבות אוכל, כולנו יש לנו תאווה לאוכל, כולנו מריחות אוכל טוב, ובא לנו לטרוף אותו, גם אני, גם אתם, כולנו אותו דבר. כולנו אנושיות, אין אני שונה. כולנו אותו דבר. ואפשר להתמודד עם זה בדיוק בדרך שבה דיברתי עליה עכשיו בלייב. מה אתם אומרות, בנות? אתם מסכימות איתי? כיף להקשיב, איזה כיף. אז מהמם, אז מזל, יש אנשים שנופלים, ממשיכים כמו כדור שלג כמוני, אז עדיף לי לא לגעת. זה גם בחירה, אילה, זה בחירה, תדעו לכם, בנות, אם היום אני מרשה לעצמי יותר לחתור, זה כי אני יודעת שאני יודעת לחזור, אני יודעת שיש לי את הכוחות, אני יודעת שזה לא מפיל אותי. אם אני בשלב שהנפילות האלה ממש מפילים אותי, אז לא צריכים בחירה מודעת ליפול. אבל יש רגעים בחיים שאין בחירה. שאני לקחת הבחירה, כן, שוואלה, אתם לא שמות לב. אתמול מישהי שלחה לי הודעה, מישהי, מה זה מתוקה? אמרתי, תקשיב, מזל. שלחה לי הודעה בבוקר, יואו, איך כיף לי בניקוי, אני נורא נהנית. ואז שלחה לי הודעה בשש, היא כתבה לי ככה בפרטי, יואו, את לא מאמינה, עבדתי, הייתי בגן, הגננת הביאה עוגת שוקולד, הרסתי בשביל להביא לילדים, חזרתי הביתה, פתחתי את התיק, הוצאתי את העוגה והתחלתי לאכול, בלי לחשוב. רק אחרי כמה דקות אני קולטת שאני בכלל בניקוי, ושזה בכלל לא, שאסור לי לאכול את זה. והיא כאילו, איך תסביר את זה? מה, היא עכשיו בחרה לאכול את ההוגה? לא, היא עשתה את זה בטעות, זה קורה לכולנו, ולכן זה העניין, העניין להבין שאנחנו בני אדם והרגילים חזקים מאיתנו, וכדי לשנות אותם, זה לוקח זמן, זה תהליך, זה לא קורה ביום אחד, אבל אפשר לעשות את זה. אני ממש מזמינה אתכן, בנות, לראות את מה שפרסמו היום בנות בקבוצה, על התהליך שהם עברו בקורס בוחרת לאכול נכון, כי אני ממש רוצה עכשיו לדבר איתכם על הקורס המשנה חיים הזה, ואני עומדת מאחורי כל מילה שאני הולכת להגיד על הקורס הזה, ואני גם עומדת מאחורי כל המילים שאני אמרתי עד עכשיו, שתדעו, חשוב. מסכימה מאוד, יופי, תודה. איזה חמודות אתם. אני ממש ממש מתרגשת, בנות, ממש ממש ממש. אני מתרגשת מהתהליך הזה קודם כל, כי בחודש וחצי האחרון עשינו שינוי עצום בהנגשה של הקורס, בעיקר מבחינת המחיר. זה קורס שעלה 5,000 שקל, והיום הוא עולה הרבה, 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 הרבה פחות, והוא בפורמט קצת אחר, וזה מרגש אותי שהצלחנו להביא את הקורס הזה למקום הזה, כי רק בחודש מאי הצטרפו אלינו 110 בנות, פלוס 10 בנות ששריינו מקום, שזה כבר כאילו הוכיח לי שזה היה הכיוון, אפרופו דרך וללמוד ולדייק. ובעצם אני רוצה להזמין את כל מי שמרגישה שהיא רוצה לעשות שינוי אמיתי בחיים שלה,
היא רוצה להבריא את הגוף שלה, היא רוצה לרדת במשקל, היא רוצה להגיע לאיזון הורמונלי, היא רוצה לדעת לבחור נכון, היא רוצה ללמוד להיות מאורגנת ומסודרת, ליצור לשגרת סדר יום, היא רוצה לחזק את עצמה מבחינה מנטלית, היא רוצה שהגוף והנפש שלה יהיו מסונכרנים, היא רוצה לתת לעצמה מתנה, את הגוף שלה מחדש, כי כמו שאני אומרת, הבית הפיזי שלנו, הבית הפיזי, המרחב שאנחנו גורות בו, אנחנו יכולות להשקיע בו, אבל בסופו של דבר, בית זה דבר מתקלה. הגוף שלנו, זה מה שישאר לנו. לכל החיים, לתמיד, כאילו להשקיע בגוף שלנו, זה הדבר הכי בסיסי שיש. הכי, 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 הכי בסיסי שיש. הכי, הכי, זה לא מותרות. ולתת לעצמכם את המתנה הזו, זה ישנה לכם את החיים. ואתם תקראו כאן בקבוצה, כבר בנות התחילו לכתוב, אני מניחה שעוד תלמידות שלי יכתבו, כי הם כאלה מפרגנות ומהממות. וזה משנה חיים, זה באמת משנה חיים. מי שרוצה את כל מה שדיברתי עליו עד עכשיו, אני הרסתי לכם את הכל בקפסולה, בקורס שנקרא בוחרת לאכול נכון. קורס מדויק ועוצמתי עם ליווי ותמיכה יד ביד. אני אתכן תהליך מסע משנה חיים, מסע משנה חיים. איך זה עובד, בנות? אז ככה, הקורס בעצם מחולק, הקורס הבסיסי מחולק לשישה חודשים. תהליך חצי שנתי. החודש הראשון זה החודש שבו אנחנו לומדות את שיטת האכילה. איך אנחנו לומדות את זה? פעם בשבוע אתם מקבלות שיעור בווידאו דרך אתר חברים סגור, נורא פשוט, שולחת לכם את זה למייל, ופעם בשבוע נפתח לכם שיעור. בשיעור אנחנו לומדות לבנות בשבוע הראשון שגרת בוקר, שגרת בוקר בריאה. אתם מבינות מה המשמעות של שגרת בוקר בריאה, מה קורה בגוף מבחינה פיזיולוגית, אתם מעמיקות ומקבלות משימה. פרקטיקה, הכל מחובר לקרקע, אנחנו כאן במעשים, לא רק בדיבורים גבוהים. עושים, מטמיעים בשבוע הראשון את השגרת בוקר, עוברים בשבוע השני לשגרת צהריים, לומדים להטמיע שגרת צהריים, צירופי מזון, הרכב צלחת, איך לאכול בצורה שתסביע אותנו לאורך זמן עד אחר הצהריים, איך לאכול בצורה שתפחית חשקים למתוקים, הכל מדויק. שבוע שלישי עוברים לשגרת ערב, ארוחת ערב נכונה ומדויקת. שבוע רביעי עוברים לסופשים ושבתות. חודש שלם יש לכם את שיטת האכילה שלי. לומדים את זה בשיעורים. במקביל אני מכניסה אתכם לקבוצת וואטסאפ אינטימית יחד איתי של עד 30 בנות. את כל הבנות של חודש מאי פיצלנו לכמה קבוצות. אותו דבר נעשה גם בחודש יוני. יהיה לכם קבוצה שבה אני כל בוקר אשלח מסרים מעצימים, אשלח מתכונים, אענה על שאלות. כל שאלה שיש לכם אתם תקבלו מענה, אתם תקבלו דיוק אישי בקרן לייזר ממני. אני באופן אישי נמצאת בקבוצות תומכת ועונה. מי שתצטרך עזרה מעבר, גם אני עוזרת. אני כאן עבור ההצלחה שלכם. זה תוך כדי במקביל. מה אנחנו עושות בחודש השני? בחודש השני אנחנו לומדות תכנון וסדר. כן, כן, איך להיות מאורגנות, איך להפוך את כל העניין הזה של הפאסט פוד פאסט פוד לאוכל בריא. אנחנו נלמד איך לעשות פאסט פוד לאוכל בריא. פשוט, קל, השקעה מינימלית של שעה, שעתיים בשבוע, הכנה, איפוס יום, כל מיני כלים שאני מלמדת. יש איזשהו אתגר שאני מוציאה גם את הבנות. תקשיבו, זה חודש משנה חיים. אתם אומרות לעצמכם, יו, איך כאילו חייתי עד עכשיו בלי הדבר הזה? פשוט כלים פרקטיים לתכנון וסדר, כדי שכל השבוע שלכם יהיה מסודר, שלא תצטרכו להשקיע יותר מדי קבלת החלטות במה אני אוכלת ומה לבחור עכשיו, שהכל יהיה ברור. בדיוק כמו בניקוי, קיבלתם קובץ מסודר, היה ברור, היה קל, גם כאן, קל, פשוט, בלי יותר מדי להתבחבש. זה חודש שני בקורס. 4 חודשים נוספים, שזה בעצם סוגר לנו את התהליך החצי שנתי, זה כל החיבור של הגוף והנפש. זה בדיוק המקום שבו אני לומדת להתחבר לעצמי, להזין את עצמי מנטלית, להתמודד עם נפילות, לשנות את הגישה שלי לגבי נפילות, כלים של אכילה רגשית, פרקטיקה, מה אני עושה, נפלתי, איך אני קמה, איך אני מתעודדת, איך אני מרימה את עצמי, איך אני חוזרת לעצמי, איך אני ממשיכה. וזה כלים, אני באה מעולם של האימון וה-NLP והקואוצ'ינג, וזה כלים פשוט מדהימים שעובדים, שעושים סוויץ' ענק והופכים את השינוי הזה ביחד, הכלים הפרקטיים, החודשיים הראשונים שלמדנו לבנות סדר יום, שינינו את התזונה, למדנו להיות מסודרות ומאורגנות, הכנסנו את העניין של האיזון הרגשי והאיזון הנפשי, זה פשוט שינוי מטורף, שינוי משנה חיים. בנות, אין דברים כאלה היום בארץ. אני לא מכירה באופן אישי תהליך שהוא כל כך מובנה, כל כך מסודר, בצעדים קטנים, שיעורים שאפשר להזין עליהם שוב ושוב. השיעורים נפתחים אחת לשבוע ואפשר לצפות בהם מתי שרוצים. יש לנו תלמידות, דפנה שכאן עונה לכם ותומכת בכן, היא מארצות הברית. יש לי תלמידות מצרפת, יש לי משוויץ, מפולין. אז אם כאילו יש לנו בנות מחול, אז בוודאי שבנות כאן מהארץ,
זה יהיה להם עוד יותר פשוט, פשוט וקל. זה התהליך. אתר חברים סגור, פלוס קבוצת וואטסאפ יחד איתי, ששם אני עונה ומדייקת ומעודדת אתכם לכל הדבר הזה. שימו לב, בונוסים מהממים. בתוך האתר חברות יש חדר כושר וירטואלי, שבחדר כושר וירטואלי יש לכם שם סדנת עיצוב הבטן, אוקיי? סדנה להשטחת בטן בשווי 97 שקלים. יש סדנת לעיצוב והרמת הישבן והירכיים. גם שווי 97 שקלים, שיעורי פילאטיס, הסברה איך נושמים נכון, המלצות לטיפים של ספורט כליל בבית, תרגילי חיתור, בקיצור עולם ומלואו שקשור לספורט, ובמהלך הקורס אני ממש מפנה לשם, אני אומרת איך להתחיל להכניס את השגרה הספורטיבית יותר לחיים. זה לא חובה, אבל זה נורא נורא מוסיף, זה מוסיף ערך מוסף וזה בחינם, זה בונוס שלכם, זה בתוך האתר חברות. הדבר הבא זה ערכות חגים. אנחנו עברנו את חג שבועות לא מזמן. בחג שבועות הבנות קיבלו את ערכת שבועות, שיש שם הדרכה מסודרת איך לעבור את שבועות בצורה טובה, בריאה ונכונה, מתכונים בריאים לחג שבועות. בעצם לפני כל חג אני מלווה אתכם. אנחנו עכשיו חודש יוני, מתקרבים לחגי תשרי, חגים מאוד קשים. עוברים אותם כמו שצריך, יש הדרכה מסודרת של מה עושים בחגי תשרי, ואיך מתכוננים, ומה אוכלים, ו... חבל על הזמן, ומוטיבציה, והעצמה. כלומר, אני מלווה אתכם בכל נקודה בחיים, כי החיים, איך אני אומרת, זה לא קו ישר. יש לנו חגים, שבתות, אירועים, וצריך להפנים את זה, זה חלק מהחיים. עכשיו, צריך להפנים שצריך ללמוד לנהל אותם, כי אי אפשר להגיד לעצמנו, אחרי החגים אני אעשה דיאטה, אחרי הקיץ אני אעשה דיאטה, כשילדים יגדלו, זה לא רלוונטי. צריך ללמוד לנהל את הדברים האלה, מצד אחד ליהנות מהם, מצד אחד לשים את הגבול הנכון, כדי להיות מתוגמלות. שוב אני מחזירה אתכם אחורה למשמעות, לבריאות שלנו, אנחנו לא רוצות לפספס את זה. אז זה מבחינת ערכות מתכונים שגם יש בתוך אתר הקורס. עוד לשונית מתנה בונוס, זה מתכונים שאני לא מפרסמת אותם בשום מקום, רק באתר הקורס, מתכונים מהממים שהם על פי השיטה, לפי צירופי המזון, לפי מה שאני מלמדת, בתוך הקורס זמינים לכם לשימוש, כולל סרטוני וידאו, כולל תמלול של המתכונים, הכל מונגש, פשוט וקל וכיפי. חבל על הזמן, בנות. הבונוס הנוסף זה גלגל הצלה לשעת משבר, שזה משהו נדיר, אני לא יכולה לגלות יותר מדי מה זה, אבל זה פשוט מחיה נפשות, אין דברים כאלה, זה גיוני, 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 ואת כל המכלול הזה אתם מקבלות בתוך הקורס. עכשיו, שימו לב. אני רוצה לעשות לכם הטבה מאוד מיוחדת לכל מי שתירשם עד חצות, מי שככה כבר הבינה שהיא רוצה את השינוי, שהיא רוצה לעשות... היא רוצה לעשות טוב לעצמה בחיים שלה, רוצה לתת לעצמה את המתנה. יש לי כאן שלוש מתנות פיזיות שמי שתירשם היום עד חצות ישלחו אליה בדואר. שימו לב, דבר ראשון, טלם, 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 ספר של השיטה, בסדר? ספרון, שיטת האכילה, תקשיבו, זה ספרון מהמם שבעצם מסכם את כל השיעורים הראשונים של הקורס של האכילה, שיטת האכילה. בואו נראה לכם מבפנים, תקשיבו, זה חוברת מוצבת, מהממת, שיעור מספר 1, הכל כתוב, מאורגן, תורת הזה מהמם, שיהיה ככה לשבת, להלעל, עוד דרך גם לצרוך את הקורס, אז זה הספרון של שיטת האכילה, רשימת קניות וכו', יש פה את כל השיעורים הראשונים, השיעור הראשון, השני והשלישי, יש פה גם סיכום של הצירופים, של איך בונים את התפריט וכו'. קיצור, זה מתנה ראשונה. מתנה שנייה, ברגע, וזה מגיע לכם עם שליח עד הבית. מתנה שנייה זה הדבר המושלם הזה. תקשיבו, זה הדבר הכי מהמם בארץ. הכי מהמם שיש, אני מזה מתלהבת מזה. זה ערכה שפיתחתי, לקח לי המון זמן להגיע לרמת הדיוק. פשוט עושה סדר במטבח, מקצר לכם מלא זמן, קוראים לערכה בוחרת לדאוג לעצמי. ערכה לתכנון ושליטה באכילה שלך, אוקיי? ככה זה נראה. ובעצם יש כאן טיפים מהממים, איך להיות בפוקוס, איך לדאוג לעצמנו. אני ממש עוברת חלק חלק, ארוחת הבוקר שלי, לדוגמה, פה זה כתוב. אני ממש מתרגשת להראות לכם את הדברים האלה. ארוחת צהריים, אחר הצהריים, יש פה גם תמונות שלי, שיתנו לכם השראה, רעיונות, ושבתות וחגים, וטבלאות אכילה, תפריטים לדוגמה. וטבלאות ריקות, תקשיבו, זה כלי עבודה פשוט מושלם, קודם כל בנראות שלו וכמובן בתוכן. אצלי הוא יושב ככה במטבח, נראה לכם, אתם רואות ככה זה נראה,
זה יושב, זה כזה ורוד, מהמם. ו... רגע. והמתנה הנוספת זה המארז מתכונים. מארז מתכונים בשווי 237 שקלים. שני אלה זה מתנות בשווי 600 שקלים. וזה המארז מתכונים הכי מהמם בארץ, בנות. יש פה מתכונים מאלפים, מתוקים מכתבים, מתכוני חורף, שייקים בריאים, דגנים וקטניות, ממרחים ולחמים, מתכונים גם מכתבים, אז מה זה היה? מתוקים מכתבים. בקיצור, בנות, יש פה מתנות, בונוסים פיזיים הכי מהממים שיש. מי שמצטרפת היום עד חצות, תקבל את הבונוסים האלה. אני, מה זה מתרגשת, בנות? הקורס הוא פשוט קורס משנה חיים. אני מזמינה את כל מי שרוצה גם לדבר איתי באופן אישי, היא יכולה לכתוב מתחת ללייב את הטלפון שלה, ואני אתקשר אליה ויחזור אליה. מי שרוצה לנצל את ההזדמנות היום, ויש לה, בא לה כמה שאלות, אז גם אני אשמח להתקשר, אתם מוזמנות לכתוב את הטלפונים שלכם. מי שרוצה, אני מביאה לכם עוד טלפון אחד שאני יכולה להתקשר אליה, שזה הטלפון של בעלי, שגם הוא יעביר לי את הטלפון שלכם, ואני אחזור אליכם. אז הטלפון שלו זה 050-4040-949. אני גם אכתוב כאן למעלה, אני גם אשים לכם לינק מסודר. לינק מסודר מעל השידור שבו תוכלו לעשות ההרשמה באופן פשוט וקל. אתם נכנסות לדף, יש שם את כל הפרטים, את כל מה שדיברתי עליהם ואפילו מעבר. אתם מזינות את המייל שלכם, כמו שרשמתם לניקוי רעלים, את המייל, טלפון ושם שלכם, זה עובר לדף סליקה. לא דיברנו על המחיר, עכשיו אני פתאום ישר כאילו הלכתי לבונוסים. אז ככה, אז הקורס עולה 250 שקלים לחודש. דרך כרטיס אשראי בהוראת קבע, זה אומר שזה לא תופס מסגרת, ככה שמי שככה יש לבעיה עם מסגרת אז מעולה, וזה בהתחייבות לחצי שנה. מי שרוצה יכולה לעשות מסלול חודשי, שזה אומר שכל חודש היא יכולה לצאת, שזה עולה 390, שזה גם האופציה, אני ממליצה ללכת על חצי שנה, מי שרוצה לעשות תהליך שהוא באמת מקיף, יסודי ושורשי, כבר דיברנו על זה שזה לא פשוט, ושזה לוקח זמן, ושזה התהליך. אז זה המחיר בנות, ומזכירה לכם שזה קורס שעלה 5,000 שקל, ואין קורסים כאלה, אין קורסים כאלה, באמת, כאילו ברמת התוכן והתמיכה וכל מה שתעברו, אני ממש חותמת לכן בנות, שמי שתחליט שהשנה זה שנת הבריאות שלה, אז היא תעשה שינוי עצום בעזרת הכלים, בעזרתי, בעזרתה כמובן, בעזרת הקדוש ברוך הוא כמובן, זה פשוט יסגור לה מעגל וזה ייתן לה את כל מה שהיא צריכה. כל שאלה שיש לכם בנות, אתם מוזמנות לכתוב, אתם יכולות אפילו לכתוב לי כאן מתחת ללייב, פספסתי את המחיר, אז זהו. אז אמרתי, 250 שקלים לחודש, דרך כרטיס אשראי בהוראת קבע, אז אמר שהכרטיס אשראי מחויב כל חודש מחדש. זה לא תופס לכם מסגרת. עכשיו, אני רואה שיש פה גם את הלמידות שלי, אז אתם יכולות לכתוב. לכתוב להן מה הקורס עשה לכן, להמליץ, לפרגן. איזה כיף. זהו, בנות, אז תקשיבו. אני לא יודעת מה השעה. מה השעה? אתם, מי שיכול לכתוב לי מה השעה? שעון שלי לא כאן. הנה יופי. בדיוק 9:30. יופי. אז עכשיו אתם תקבלו למייל שלכם קישור מיוחד להירשם עד חצות, לקבל את ההטבה, את כל מה שהצגתי כאן, את המתנות, את הערכה של הדואגת לעצמי, את ספר הקורס, את המארז מתכונים, כל זה בנות, זה כמעט, כמעט 900 שקל של בונוסים מטורפים. מי שתירשם עד חצות תקבל את הבונוסים האלה. תודה, תודה קרן, תודה אהובה שלי. אתם קיבלתם במייל קישור, אני גם הולכת לשים לכם פה את הקישור, ואני גם הולכת להוריד את השידור ולשלח את זה לכל הבנות במייל, כי אני יודעת שיש בנות שמחכות לזה. וזהו, אלופות שלי, אני רוצה לאחל לכם המשך ערב טוב. אנחנו מחר בעצם ביום האחרון של הניקוי, ואני בטוחה שאתם יום חמישי בבוקר תקומו לבוקר אדום ושמח, ואתם תדבחו על ירידות במשקל ועל אנרגיה שמתחדשת, ותזכרו לשמר את הטוב הזה. בנות, תשמרו את הטוב הזה. יש לכם הזדמנות לעשות את זה יחד איתי, שלדעתי זה דבר הכי מומלץ שיש. אתם יכולות גם להמשיך לבד, מה שעובד לכם, אבל התחלתם משהו? אל תעצרו אותו. אל תעצרו אותו, בנות. התחלתם? תמשיכו. מי שלא מפסיקה ללכת, בסוף מגיעה. אוהבת אתכן, בנות. מזליקה יקרת, מדהימה, תודה. יאללה, אהובות שלי, להתראות לכולן, ערב טוב.